תגידו, את האוכל שלכם אתם מכירים? מה אמרתם? זה לא משנה, כי היום באנו לדבר דווקא על המים, ונמצאת איתנו היום אורלי. אורלי היא מצילה בבריכת גליל. לא. לא? אז מה אתה עושה? היא הדירקטור מוצרים של שטראוס מים. אז אנחנו נשאל אותה כל מיני שאלות בנוגע למים. מוכנה? כן. כמה מים צריך לשתות? בגדול, הכמות המומצת היא כ-2.5 ליטר ליום. אבל זה תלוי כמובן בגיל, במשקל, במצב הגופני שלך. אבל לשתות מים איכותיים, כמה שיותר, זה תמיד טוב. שאלה שנייה. מתי הכי טוב לשתות מים? האמת שאין שעה מסוימת. צריך לשים לב לשתות כל הזמן, כי אם אנחנו שותים רק כשאנחנו צמאים, אז זה אומר שכבר הגוף שלנו מתייבש. צריך לשתות כל הזמן. מים. מה יגרום למשפחה שלי לשתות יותר מים? נגישות עוזרת. אם יש לך בר מים וזמין, את יכולה לכוון את זה לטמפרטורה שאת אוהבת. מחקרית הוכח שאנשים שותים יותר גם הגדולים וגם הקטנים. מה אם אני לא אוהבת מים? איך לא אוהבים מים? כשאנחנו עושים דיאטה, אז אומרים לנו תמיד להתחיל במים, כי זה שורף שומנים וזה עוזר. הם עוזרים לאור הפנים. כשאנחנו עייפים או כשאנחנו רוצים להתרכז, כדאי לשתות כוס מים. כשאת שותה כוס מים, אז את נהיית ערנית וחיונית יותר. כאילו כמו מקלחת מבפנים. בדיוק. זה הכל הפעם. תודה אורלי. תודה נילי. ואני מזמינה גם אתכם להכיר את האוכל שלכם טוב יותר וגם את המים.